לכולם, ברוכים הבאים לעוד ולוג, איזה כיף שחזרתם. אז עדיין קורונה, עדיין הסגר, עדיין בית ומלא מלא אוכל. מחר אני אמורה לנסוע לחדרה, בתקווה שלא יסגרו את הכבישים או משהו כזה, אני ממש מקווה שאני אגיע. האמת שאימא שלי רצתה להכין עוגיות קוקוס, ותכלס זה סך הכל מ4 מרכיבים. אז אמרתי שאני אנסה לעשות, כמובן שאמרתי נעשה ביחד, אז יאללה בואו נתחיל. אז אלה הם 4 המרכיבים שאני צריכה, ביצים, סוכר, סוכר וניל וקוקוס טחון. אני מתחילה מהביצים ובעצם מפרידה בין החלבונים לחלמונים, אני צריכה להשתמש ב4 חלבונים ואני עושה את זה כן בדרך הישנה. ברגע שהפרדתי את החלבונים אני מקציפה אותם בערך חצי דקה עד שאני רואה שזה נהיה טיפה עם קצף. ברגע שסיימתי להקציף אני מוסיפה את הסוכרים, 6 כפות של סוכר לבן רגיל ועוד 2 שקיות של סוכר וניל. ואני מקציפה שוב את החלבונים ביחד עם הסוכרים עד שנהיה קצף לבן ואחיד. ועכשיו אנחנו מוסיפות את הקוקוס, בעצם אני מוסיפה 360 גרם של קוקוס טחון ומתחילה לערבב את זה עד שאני מקבלת תערובת אחידה. זה כן יהיה מתפורר טיפה, אבל אנחנו נערבב עד שזה יהיה הכי אחיד שאפשר. ברגע שסיימנו עם התערובת אני מכינה לי נייר אפייה עם טיפ טיפה תרסיס של שמן כדי שהעוגיות לא ידבקו ואני מניחה בערך כף של התערובת ויוצרת את העוגיה. אני עושה מין צורת פירמידה כזו, מנסה כזה כמו בחנויות. זה כן קצת חופר לעשות את זה אני מודה, כי באמת הן מתפוררות, אבל זה לוקח בדיוק 5 דקות אז לא נורא. ברגע שסיימנו את הנגלה הראשונה אנחנו מכניסות את זה לתנור על 180 מעלות בערך ל-10-12 דקות ברגע שאנחנו רואות שזה מזהיב, וחשוב לתת להן להתקרר, ככה העוגיות נראות, באמת הן יוצאות ממש טעים, אבל לא ממש שונה ממה שבחנות, אבל לפחות אנחנו יודעים מה שמנו בפנים, אז שיהיה לכן בתיאבון. היוש להמשך הוולוג, האמת שנעלמתי מהוולוג לאיזה 5 ימים. פעם האחרונה שצילמתי לכם זה כשהכנו את העוגיות, מה שראיתם בתחילת הוולוג, ויום אחרי זה בעצם חזרתי הביתה, אז אני פה כבר איזה 5 ימים. אני חושבת שאני אשאר פה עד אחרי פסח, ואחרי פסח אני אחזור להורים שלי, גם אחותי אמורה לחזור, אז אני אהיה ככה איתם. וואי, הייתי עכשיו בדואר, איזה תור, אני הייתי בטוחה שאני אבוא וכאילו בגלל הקורונה לא יהיה אף אחד, אבל היה די מפוצץ וחיכיתי שם איזה 40 דקות בצד עם מסכה, שזה סיוט. מי שעם משקפי ראייה תבין אותי, זה פשוט סיוט להיות עם המסכה הזאת וכל המשקפיים שלי התמלאו בעדים, מזעזע. ותראו את האודם, זה אודם שהראיתי לכם מגילתי, אני אבדוק את השם שלו, אני לא זוכרת, אבל האמת שהוא ממש יפה על השפתיים, ניודי כזה. ובכללי אני חייבת להגיד שמאוד אהבתי את המרקם של האודמים, אז כאילו זה ממש נחמד המארז הזה, ככה צבעים שאני אוהב, אני אוכל לקנות בגודל מלא. בקיצור, הייתי בדואר, שלחתי חבילות, קודם כל את ההגרלה שהייתה בעמוד אינסטגרם שלי, שלחתי סוף סוף, ו...
שלחתי כמה חבילות של הבגדים שקנו ממני, אני עשיתי סדר בארון, הסרטון הזה יעלה ביום שלישי, אתם תראו אותו, באמת סידרתי את כל החדר וכמובן שצילמתי לכן הכל, מה שלא מכרתי אני תורמת, אל תדאגו, קיבלתי מלא הודעות שתתרמי, תתרמי, אני תורמת, באמת שאני תורמת בכמויות בגדים, אז לא לדאוג. רציתי להראות לכם, עכשיו שהייתי בדואר, גם לקחתי חבילה שהגיעה לי, וזו השרשרת המהממת הזו, אני מקווה שרואים, למרות השרשרת שלי. אז כמו שאפשר לראות, זה פנינים בשילוב של זהב עם האות אל. זה הגיע האמת די מהר למרות המצב, זה די הפתיע אותי, ובכללי מאוד התחלתי לאהוב את כל הסגנון של הפנינים, אז כבר הזמנתי עגילים עם פנינים כמו שראיתן והראיתי לכן, ועכשיו הזמנתי גם את השרשרת, וכשימאס לי מהאות אל לגמרי אפשר להוריד אותה וזה יהיה פשוט עם העיגול זהב שזה מהמם בעיניי. אז אני בטוחה שתשאלו מאיפה השרשרת, אז זה מאלי אקספרס ואני אשאיר לכם קישור כמובן למטה. והאמת שגם לפני איזה שבועיים בזמן שלא הייתי, הגיע לי לפה לחדרה הסבון החדש של פרומיס מסדרת מולטי אקשן קלייסינג פורם, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון כי אני באנגלית זה ככה פחות חברים. האמת שברגע שהם שלחו לי את זה ממש שמחתי, כי יש לי את הקרם פנים שלהם שאני ממש ממש מרוצה וסיפרתי לכן עליו כבר ואני באמת מרוצה. הם שולחים לי את המוצרים לסקירה, אבל באמת מה שאני לא אוהבת אני לא ממליצה. וככה בזמן שהייתי אצל ההורים שלי ראיתי בקבוצה של מחורי פור אנונים, בטח רובכן מכירות, מלא המלצות על הסבון הזה, כאילו בנות שהיו סופר מרוצות וכבר חיכיתי לנסות אותו, ובאמת אני משתמשת בו כבר בערך 5-4-5 ימים מאז שהגעתי, ואני גם ממש מרוצה. בגדול זה קצף לניקוי הפנים שהרכיבי ניקוי שלו הם מורכבים משמנים של קוקוס ותירס, באמת המרקם ממש ממש קליל ונוח, קצף כזה נעים, באמת אחד מהקצפים היותר נעימים שהשתמשתי בהם. הריח שלו וואו, למי שאוהבת ריחות מתוקים, אני אוהבת, וזה ריח, אני לא יודעת, של תותים או משהו כזה, תקשיבו, מתוק ונעים, אני אישית מתה על ריחות כאלה, אז זה לגמרי מוסיף לי לחוויה. אז אני אוהבת להשתמשת בו בבוקר ובערב, הוא משאיר תחושה מאוד נעימה על האור, מרגיש שהאור חלק ונעים, ואני אספר לכם ככה קצת על המוצר עצמו. אז ככה הקצף בעצם מגיע בקופסה הזו, באמת הוא קל לשימוש, הוא לא מגרה את האור והעיניים, שזה ממש נחמד כי תמיד נכנס לי סבון לעיניים וזה לא כואב, אז אני מאוד אהבתי את זה. ומעבר לזה הוא בלי פרבנים, בלי אלכוהול, בלי סיליקון, וזה גורם לזה שאין תחושת יובש אחרי שהם משתמשים בסבון. כבר סיפרתי לכם פעם שאני ממש סובלת מזה שיש תחושת יובש אחרי ששוטפים את הפנים, והקצף הזה לא משאיר תחושת יובש, שזה משהו שממש ממש חשוב לי. ויש עליו עכשיו 35% הנחה, שזה סופר שווה, גם באתר שלהם וגם באתר של גילטי אם אני לא טועה, ועל שאר המוצרים יש 30% הנחה, אז ככה זה זמן להתפנק. באמת החבילות שהכי כיף לי לקבל עכשיו זה חבילות של טיפוח, אני באמת משתדלת גם ביום יום לעשות קצת מסכות, להתפנק, גבות, אני אעשה לכם באמת סרטון נראה לי של טיפוח ככה שגרת בוקר בהסגר, אני מאוד ממליצה טיפה להתאפר, לא חייב מייקאפ ופול פייס כאילו מייקאפ, אבל טיפה מסקרה, להדגיש את העיניים, קצת אודם, באמת זה עושה הרגשה סופר טובה וסופר נעימה, אז תשקיעו בעצמכם, באמת, אל תהיו מוזנחות וכזה כל היום בפיג'מה, כי זה מכניס למוד הלא כיפי. אתמול נגיד אני התאפרתי, התלבשתי ויצאנו עם טל ככה ליד הבית שיעשה לי כמה תמונות. אני ממש ממליצה, כאילו מי שגר בקטע של האינסטגרם, תצאו ליד הבית, תצטלמו בכיף, בזהירות כמובן, שלא יהיו אנשים סביבכם, אבל תשקיעו, תתפנקו, אני חושבת שלי אישית זה מאוד עוזר להעביר את התקופה הזו, גם כשאני לא עושה תמונות לאינסטגרם וולוגים וסרטונים, אני משתדלת באמת להתאפר טיפה, שוב, לא צריך להגזים, טיפה מאסקרה, טיפה גבות, להרגיש טוב עם עצמנו. וזהו, אני חושבת שממש חפרתי, אבל שמחתי לראות שאתן אוהבות ולוגים ביתיים, שאני חופרת ומדברת, אז
אופס, יהיו עוד הרבה כאלה כנראה בתקופה הקרובה, ואני אסיים את הבלוג פה, שבאמת לא יצא חופר מדי. זהו, אני אאחל לכם באמת שבוע מדהים מדהים מדהים. היום יום ראשון והסרטון הזה יעלה היום, אז אני חייבת ללכת לערוך אותו, אז כיף ככה שיש לי מה לעשות. אני עוד חייבת לצלם לכם עוד סרטונים, כבר יש לי עוד סרטון מוכן של הסדר והניקיון שהוא יעלה ביום שלישי, ואני הולכת לצלם לכם עוד מעט עוד סרטון ליום חמישי, כי אני, כמו שאתם יודעות, משתדלת לעלות 3 סרטונים בשבוע. אני כן אבקש מכן להשאיר לייק לסרטון כדי לפרגן לי חזרה. זה די מבאס אותי שאני רואה שאין כל כך הרבה לייקים לסרטונים, וזה לא הקטע של הלייק, זה הקטע של לעזור לי לקדם אותם. אני עובדת מאוד קשה כדי להעלות הרבה תוכן. אני פעילה גם באינסטגרם, גם פה ביוטיוב, וזה הטיפה שאני מבקשת להחזיר לי, אז ככה באמת תירשמו לערוץ, תשאירו תגובה, זה מאוד מאוד משמח אותי, אתן לא יודעות כמה. כשאתה עובד על תוכן ואתה רואה שמחזירים לך בחזרה, זה נותן לך חשק ודרייב להמשיך, אז אני מבקשת מכן להשאיר לי לייק לסרטון ותגובה. וזהו, אני שולחת לכן מלא מלא נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.